הרבה משקיעים מתלבטים מהי הצורה הכדאית ביותר. האם עסקה שמייצרת 13% צורה כדאית יותר מעסקה שמייצרת 10%? ואיך נדע להחליט איזו עסקה טובה יותר מבין שתי העסקאות? אחד הדברים המרכזיים שצריך להבין לפני שמחליטים על כדאיות של עסקה אחת על פני השנייה הוא שתשואה גבוהה יותר משקפת סיכון גדול יותר בעסקה. ככל שהתשואה גבוהה יותר, כך הסיכון שלנו גדול יותר. ישנן המון סיבות שבית יעשה תשואה גבוהה יותר מהבית השני. בין היתר, יכול להיות שהוא באזור עם אוכלוסייה בעייתית, או שהוא נמצא ליד כביש סואן, או מקורב לאזור תעשייה. אולי הוא בית ישן יותר, שדורש יותר תחזוקה? מחיר הבית יותר נמוך בגלל סיבות מסוימות שנצטרך לבדוק, לחקור ולגלות. יכול להיות שזו באמת מציאה, ויכול להיות שאנחנו קונים משהו בעייתי, שבספק אם יוזכר במחיר שאנחנו רוצים. בית בשכונה בעייתית יכול לעמוד ריק מספר חודשים עד שנמצא סוחר. בתוכנית העסקית, הוא יעשה 13%, אבל בפועל התשואה תישחק ל-5%. יש כלל מאוד חשוב בתשואה שאתם חייבים להכיר, והכלל אומר את הדבר הבא: גובה התשואה משקף את הסיכון ואת ההשפעה על האקזיט. זאת אומרת שככל שהבית ייצר תשואה גבוהה יותר, כך האקזיט שלנו והצפי לעליית ערך הבית יהיה קטן יותר ולהפך. בית עם תשואה נמוכה יותר יהיה בשכונה טובה יותר, ועם צפי גדול יותר לעליית ערך ולאקזיט גדול יותר. זאת אומרת שבחירת האזור הוא קונוטציה ישירה של רמת הסיכון שאנחנו רוצים להיות בו. רמת הסיכון תיקבע לפי ניתוח האזור והשוק המקומי. כאשר רמת הסיכון של העסקה תתייחס לכל האפשרויות הצפויות לקרות לנו במהלך השנים. כל משקיע חייב לדעת שקיים יחס ישיר בין סיכון לתשואה. זאת אומרת שככל שהתשואה גבוהה יותר, כך הסיכון גבוה יותר והאפשרות לאקזיט קטנה יותר. אקזיט זה הרווח שנשאר לנו במכירה של הנכס. כשאנחנו רוכשים נכס באזור טוב יותר, רמת התשואה תהיה קטנה יותר, אבל הצפי לעלייה בערך הנכס יהיה גדול יותר. אחרי שהבנו שגובה הצועה מגדיר את רמת הסיכון, אנחנו צריכים להחליט על האסטרטגיה. כי האסטרטגיה תקבע לנו את רמת המחירים והתשואה שאנחנו רוצים להשיג. צריך לקחת בחשבון שלנכסים בשווי של 50 אלף דולר תהיה למשל תשואה של 12 או 13 אחוז, ולנכסים בשווי של 100 אלף דולר תהיה תשואה של בין 9 ל-10 אחוז, כאשר הנכסים האלה יהיו באזור טוב יותר והסיכון בהשקעה יהיה קטן יותר. כל אחד מכם יצטרך לבחור לעצמו איזה סכום הוא מתכוון להשקיע בכל נכס ובאיזה רמת תשואה הוא רוצה להיות. אני יכול להגיד לכם מהניסיון האישי שלי, שגם נכסים ברמה של 50 אלף דולר יכולים להיות השקעה מצוינת, כמובן אם שומרים על כל כללי הזהירות שנלמד בהמשך. הגדרת המטרות בהשקעה היא להגדיר מראש מה אנחנו רוצים להשיג בהשקעה שלנו. זאת אומרת, האם אנחנו מחפשים תזרים מזומנים גבוה או נמוך? האם אנחנו מחפשים עליית ערך של הנכס? צריך להבין שקשה מאוד למצוא את כל המרכיבים בהשקעה אחת. בדרך כלל זה יהיה אחד על חשבון השני. באזור שנמצא במגמת עלייה, נוכל למצוא נכסים עם צורה נמוכה יותר, אבל עם פוטנציאל גבוה לעלייה בערך הנכס. בואו ונראה דוגמאות לאסטרטגיה ולהגדרת המטרה. אסטרטגיה ראשונה, יש לנו 150 אלף דולר, אנחנו יכולים לקנות שלושה נכסים בשווי של 50 אלף דולר כל אחד, עם צפי לתשואה של 12% בכל עסקה. כאשר אנחנו יודעים מראש שהבתים נמצאים בשכונה חלשה, ועם עליית ערך קטנה ואם בכלל. יצרנו הכנסה של 6,000 דולר בשנה לנכס, כאשר ההכנסה משלושת הנכסים היא 18,000 דולר נטו בשנה. בחמש שנים קיבלנו 90,000 דולר. אבל בגלל שהאזור חלש לא הייתה עליית ערך ושווי הנכסים נשאר 50 אלף דולר לכל בית. בואו ונראה אסטרטגיה נוספת. עם אותם 150 אלף דולר רכשנו שני נכסים בשווי של 75 אלף דולר כל אחד. צפי לתשואה בנכסים האלה הם 10% בכל עסקה. מצד שני, הבתים האלה נמצאים באזור קצת יותר טוב, שיש בו תחזית לעליית ערך של 5% בשנה. כל בית מייצר הכנסה של 7,500 דולר בשנה, וביחד קיבלנו הכנסה של 15,000 דולר בשנה. בחמש שנים, הכנסה הסתכמה, ל-75,000 דולר. אבל אחרי חמש שנים, בגלל עליית הערך, עכשיו כל בית שווה 95,700 דולר. וביחד, שווי שני הנכסים הם 191,400 דולר. מצד אחד, הרווחנו קצת פחות, אבל הרווחנו מעליית ערך הנכסים 20,000 דולר לכל בית, שימשיכו לעלות. במשך השנים, ואנחנו נמצאים באזור יותר טוב מבחינת האוכלוסייה ומבחינת ערך הבית שלנו. עכשיו המספרים הם סתם דוגמה. יכול להיות שתמצאו אזור שבו כן ניתן לקנות נכסים ב-50 אלף דולר, ושגם יהיה שם עליית ערך, אבל הכלל אומר שככל שמחיר הנכס נמוך יותר, כך תשואה גבוהה יותר ועליית הערך נמוכה יותר. עכשיו, ברגע שיש לנו אסטרטגיה ואנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו מחפשים, אנחנו צריכים למצוא אזור שמתאים לדרישות שלנו. תודה על ההקשבה, נתראה בסרטון הבא.